תראה מה נהיה פה, אלוהים. הוט, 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 הוט. שובה, שובה, הוט. לא, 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 בואי איתי, בואי איתי, בואי איתי, בואי איתי, בואי איתי. כל הבתים התחילו להידלק. לא מבינה מה זה, באתי בזמן, אבל זה לא עוזר, החשמל פה. וואו. עמית, תן טובה, חפש צינורות. חפש צינורות ותן לי צינור, תן לי, משוך לי צינור. בסדר, אני ארוץ אליה.